שלום, אני ליאור אלפרין, ראש אולפנת נריה, השוכנת במערב בנימין. אולפנת נריה חרתה על דגלה את הסיסמה, בונים אישיות, חיים שליחות. זוהי דרך חינוכית ערכית, לחנך בנות בדור שלנו, לבנות את אישיותן בלימוד ובמידות טובות, יחד עם חיים מלאי תודעת שליחות, למען כלל ישראל ומדינת ישראל. בחרנו לשתף ביוזמה של תלמידותינו, בארגון חתונה לזוג גרים. זהו זוג שהתגייר וחיפש להתחתן בחתונה דתית. תלמידותינו יזמו והרימו חתונה לתפארת. הן גייסו כספים, ובנו את החופה, היו מלצריות בחתונה, הביאו מוזמנים רבים, הזמינו תזמורת, שכרו מאפרת וסמלת קלה. אף אני זכיתי לערוך את החופה. השמחה הייתה מדהימה. אותו זוג גם הוזמן לחגוג עם האולפנה את סעודת חג הפורים. אנחנו מחנכים כל תלמידה להיות אישה גדולה, להיות מי שהכלל הוא חלק ממנה. להיות אדם גדול, זהו תפקידנו וזוהי שליחותנו. אני ראיה טובול, מנהלת בית ספר אור דפנה בקריית ביאליק. בית הספר שלנו מאמין בחינוך למנהיגות, יזמות, תוך התמקדות בלמידה משמעותית וחווייתית. התוכנית גם אני יכול משלבת את אשכול הפיס, מתנדבים מרפאל, מורים ותלמידים יזמים, החוברים יחד לפיתוח מוצרים. אנו מפתחים מוצרים עבור עמותת אתגרים, המעצימה אנשים עם מוגבלויות דרך פעילות גופנית. הפעילות מתקיימת בחצר בית הספר שלנו באמצעות רכיבה על אופניים. בית הספר אור דפנה פתוח לקהילה ומעודד שיתופי פעולה. אני רוצה להודות לכל צוות בית הספר, לתלמידים, למתנדבים, על שיתוף הפעולה בכל המיזמים. שלום, אני סנה עטרי, מנהלת בית ספר עבדאללה בן חוסיין מקיף לבנות, מרכז לימודי, חברתי, חינוכי, מוביל ומתחדש. התלמידות שלנו השתתפו בהמון פעילויות למען הקהילה. הן התנדבו במוסדות החברה השונות, כמו מתנס ואדי אל-ג'וז, בתי ספר חינוך מיוחד ובתי חולים. חבר היקר, אני בטוח שאתה אדם אחראי ויכול לשאת במשימה. וכך, אנו מכינים את התלמידות שלנו להיות בעילות בחברה ושגרירות להערכים החברתיים החיוביים שאנחנו מאמינים בהם. אני רוצה להודות לסגל בית הספר, לתלמידות, להורים ולכל מי ששותף אותנו בדרך. שלום, שמי חכים חג'יחיה, אני מנהל חטיבת ביניים אל-נג'אח בטייבה. אנו מאמינים בחינוך תלמידינו לגאוות הזהות, מצוינות הישגית, שייכות ערכית ומנהיגות אזרחית על ידי אקטיביזם חברתי. הפעילות שלנו מתבטאת בסיור באתרי המורשת בטייבה במסגרת שלח והמשצין. התלמידים מדריכים את אורחיהם, תלמידים, תושבי טייבה וקהילה ערבית ויהודית מחוץ לטייבה. בקישה חוקרת ברמת הידע, עמדות והתנהגות, וחותמים את הסיור במעגל ההקשבה בו התלמידים אורחים מסכמים את חווייתם במשפט. בזאת אנו משרשים בקרב תלמידינו ואורחינו את החיבור לזהות, תחושת השייכות, תרבות ומורשת, יחס בין אישי אם ומול קהל, מעורבות, חיים משותפים, כבוד לאחר וקבלת השונה, הקשבה ותרומה חברתית אזרחית. אנו מודים על ההזדמנות שניתנה לנו והזכות להציג את ייחודיותו של הסיור העוצמתי בעיר טייבה.
שלום, שמי דוקטור רוני טאוב, ואני מנהלת מקיף וב אשדוד. אנו במקיף וב מאמינים כי המעורבות החברתית מסייעת בהטמעת ערכים ומהווים תשתית לבניית חברה טובה, המטביעה חותמה על הבוגר, מציידת אותו במצפן ערכי, כישורים חברתיים וערכיים. מקיף וב שם את ערך הנתינה בקדמת הבמה כמהות חברתית וערכית, הבונה את אבני היסוד עליהן מושתת בית הספר. בית הספר מקיף וב מקיים שיתופי פעולה רבים אשר להם מכנה משותף. תלמידים למען תלמידים בקהילה, תוך מתן מענה לצורכי הזולת בתוך בית הספר, בבית הספר היסודיים ובקהילה. מטרתנו היא לחולל שינוי חברתי משמעותי, תוך יצירת תחושת שייכות וערך עצמי. מתוך צורך זה נוצרו פרויקטים מגוונים כמו מצח וחברותה, קואליציית ניקיון, כריך לכל ילד, נאמני רשתות חברתיות, קבלת השבת, הפסקת תה, שוק ספרים, גמח ועוד. תודה לכל הצוות החינוכי והמנהלי, תלמידי בית הספר, ועד ההורים וההורים, עיריית אשדוד, משרד החינוך והקהילה, השותפים לעשייה הנרחבת והענפה בבית ספרנו. שלום, אני אליזר ואני רכז מגמת משראה לתקומה במקיף זין אשדוד. אנו מאמינים בחשיבות שימור זיכרון השואה בתודעת בני הנוער, באמצעות תוכנית לימודים בינתחומית המשלבת למידה דרך חוויה, באמצעות מרחבי למידה מעוררי השראה על פי משנתו החינוכית של יאנוש קורצ'אק. משימתנו היא הפצת תפיסה חינוכית זו במעגלי החברה בארץ ובעולם. תלמידי המגמה שותפים פעילים ביוזמה, תכנון והקמת מרחבי למידה ייחודיים ובהדרכת בני נוער במעגלים השונים. במקיף, בבתי ספר במחוז, בתנועות נוער ובמשלחות ייצוגיות בעולם. מקיף זין מזמין בתי ספר נוספים לקחת חלק במשימה הלאומית, לזכור, להזכיר ולהנציח. תודה להנהלת בית הספר, לצוות החינוכי, לתלמידי המגמה ובוגריה, אשר ממשיכים לפעול ולהפיץ חזון זה במסגרות השונות.